בראשון לציון שוב טיל מתפזר, שוב הרס רב, כולל אישה אחת שנפצעה באורח קל, ואנחנו מנסים להבין לאיזה בוקר ראשון לציון מתעוררת היום אחרי המתח הזה. פז רובינזון אוהב להצטרף לפרלמנטים. להפריע להם? בוודאי, במיוחד שהם מארחים אותי בכזה רוחב לב, והנה, יש פה שקית, בלי בורקסים, אבל השקית קיימת. לא, סתם, לכלכתי, יש פה. טוב, אנחנו נמצאים פה עם החבר'ה באמת אחרי לילה לא פשוט. הנה, הבחור פה שיושב לצידי סיפר לי לפני רגע שהיה לו ממש לילה לבן, לא הצליח אחרי זה לחזור לישון, אבל הפרלמנט מתקיים והיא מה, נכון? שום דבר לא ישבור את הפרלמנט. מיום ראשון אנחנו פה. מיום ראשון ברציפות גם. בבוקר אנחנו יושבים. טוב, אז אנחנו מזמינים את הצופים, אבל יש לכם תנאי קבלה לפרלמנט, אני כבר יודע. תכף נדבר על זה. איך עבר עליך הלילה? לילה קשה מאוד. קמתי בשעה בערך 2 בלילה, היה הפסקת חשמל והיה בום חזק, והבנתי שנפל בפלאפל בראשון פה, בפלאפל ליד הבית של אחי. ונכנסתי לפניקה לחרדות. התחלתי לפעול, אני סובל מחרדות. והלכתי לאבא שלי, ישבתי איתו, נרגעתי קצת, באתי הביתה חדר החשמל. התקלחתי, ירדתי למטה, עד עכשיו אני למטה, לא יכול להיות. זאת אומרת, לא ישנת אפילו לרגע, וזה בטח משהו שמלווה אותך במהלך כל התקופה. אמנם עכשיו הייתה נפילה של פה, אבל זה משהו שכל יום. שלי שלא התעצלתי לרדת למקלט למטה, כי אני גר בקומה רביעית, התעצלתי לרדת. אז הנה, עכשיו אני מקווה שאתה הבנת את המסקנה, שזה חובה. עכשיו הבנתי, כי אחי, בבניין לפני אחי זה נפל, בגלל זה הבנתי את המסקנה, ועכשיו אני רואה את כל הזמן, אבל זה היה מפחיד מאוד, היה פחד, היה בובום יענו, וממש אני רואה אותך עם המראה הזה, המשוקע שלך, עם החרדות. עדיין מאוד רועדות לי, עדיין רועדות. שתהיה חזק, אחי, ויהיה בסדר. אנחנו פה בפרלמנט. הם מרגיעים אותך. מרגיעים אותי, צחוקים, שותים. מה אתם חושבים על הימים האלו? ימים לא פשוטים שאנחנו עוברים, אבל מצד שני... עד שביבי ילך הביתה. אני מבין שיש לכם גם את הסיפור הזה. ביבי, אני רוצה שילך הביתה. מצד שני, הנה אנחנו רואים... כרטיס קבלה לקאנטרי, זה כרטיס חדש, זה צ'יפ אלקטרוני. ביבי, כל היום ביבי. וזהו, וכולם יש את זה. ואיך אתם מצליחים להסתדר אחד עם השני שאתם בדעות מנוגדות לגמרי אחד מהשני? ילדים טובים אנחנו, כל יום, ב7:30 עד שעה 10, אוכלים, שותים, וחושבים אולי נלך בצהריים הביתה, והאישה תגיד לנו, בוא רגע. בוא אני אגיד לך. הבנתי לאן אתה חותר, אדוני, בוקר טוב. בוא נגיד לך את האמת על כל הקן הקוקייה פה, כל עיר הנוער, מה שנקרא, גיל ממוצע 70 פלוס. אחת הבעיות שהם בחוץ זה בגלל אנשים. אחת הבעיות, הם גם לא כל כך מבינים מה קורה. אגב, אני אתן לך איזה נתון, בטח אתה יודע שבזמני מלחמה אחוז הגירושים הולך ועולה. אנחנו רואים את זה, אם אנחנו מסתכלים סטטיסטית על מלחמות קודמות. מצד אחד גם יש אחוזי דודה אחרי 9 חודשים גם. מה שנקרא בייבי בום. בייבי בום, בדיוק. אדוני כבר מתכנן? אני כבר עברתי את הגיל, אבל יכול להיות. אולי אשתי מתכנן. אבל הרעיון הפשוט, גם אצלי אגב, היה את אותו... אני גר גם פה. היה בום רציני, הפסקת חשמל, הרגשה מאוד לא נעימה. אבל איך אומרים, עם ישראל חי. תגידו, מה קורה עם הילדים, נכדים, אני לא יודע, כל אחד ואצלו? יש פה הרבה ילדים ועם נכדים וכל המשפחות. תשמע, כולם... לקח את כל השלישייה, חזרה הביתה. רתומים. כן, הגיעו הביתה לממ"ד, אתה יודע, לא לכולם יש ממ"דים. יש ילדים ביתר... הנה, זה חיל האוויר אצלנו. הנה, הגיעו עוד 2 חבר'ה, אלה שחיים על חשבוננו. אז בשלב הזה אנחנו רק נגיד לכם בוקר טוב, אני מקווה שיהיה בוקר שקט, אדוני. אני מקווה מאוד, אחרי הלילה שהבום הזה לא העיב אותנו, כי ירדנו למקלט. זאת השגרה שלנו. טוב, בשלב הזה אנחנו נחזיר את השידור אליכם. שיהיה לכם בוקר טוב לכולם, חברים, תודה רבה לכם. אנחנו ננצח בעזרת השם. מה את אומרת? כי יש פה באמת כל רגע מגיע עוד בן אדם, אנחנו נסיים פה לטובת מי שטעה, עם 150 איש עוד כמה דקות. לטובת מי שטעה, לא כולכם בני אותה משפחה. תודה, פז. לא לפחד. אנחנו חזקים וננצח בעזרת השם, כן? ויש את כיפת ברזל, יש את ההגנה האווירית, ויש אותנו פה. ואם לא, אז יש בורקסים. אכילה רגשית. טוב. תודה, פז. תודה. נחזיר את השידור אליכם כי זה לא יסתיים. תודה, חברים. תודה. אבל מה יהיה מזג האוויר לפרלמנט הבא? אנחנו רוצים לתת לכם את התחזית. אלעד זוהר, בוקר טוב.